אלישע עשה רכש טוב. אסולין בפנים, זה ה-90 של אסולין, ה-90 ואולי האחרון בהפועל פתח תקווה. 3-1 אחרי שלושה משחקים, על סף סיום המשחק הרביעי, הפועל פתח תקווה כובשת, ותאמינו לי, אין מושג מתאים יותר מאשר ממתיק את הגלולה במקרה הזה, כי הגלולה היא מרה, מרה מאוד, ואסולין עושה את זה כמו שצריך. זה מכונת שערים, אסולין. אני יכול לשאול שאלה, למה המאמן לא נתן לו לפתוח מההתחלה? אפשר שאלון שטיינברג ישאל את המאמן עידן ברק.